מסכת שבת דף י"ב. מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף י"א עמוד ב', 14 שורות מלמטה, כן, 14 שורות מלמטה. תני אחד לא יצא הזה בכיסו, ואם יצא פטור אבל אסור, ותני אידך לא יצא ואם יצא חייב חטאת. השיעור הנלמד לא נשמת אברהם בן סימבול, אברהם נשיא בן אסתר. מיכאל בן שרה ואברהם, שלמה בן רבקה, רוח השם תלכם בגן עדן. להבדיל בין המתיא ובין החיים, רפואה שלמה לשלמה בן אסתר, אבי המורי, אמי מורתי מלכה בת לאה, רחל בת סעדה, רפואה שלמה לרחל בת לאה, סמדר בת רחל, שמעון בן לאה, מרים בת לאה ומרים בת רחל, ומשה במיכה חנה דבורה, רפואה שלמה. ילדה במיכה חנה דבורה. עכשיו זיווג הגון לדוד אוריאל בן שרה, חגי בן מלכה, עקיבא דוב בן רבקה, דניאל בן ממי, יעקב בן צהניש, משה בן מיכל, יהודה במיכה חנה דבורה, התחנן יוסף בן מרב רבקה, ושמעון בן מרב רבקה, זיווג הגון במרב בימינו, אמן. למדנו במשנה מקודם, שמה שאנחנו אמרנו, הבאנו מחלוקת בין רבי יהודה לבין רבי מאיר, מה הדין שאומן שמטלטל דרך אומנותו? זאת אומרת ככה, אם בן חיית הולך ביחד עם המחת חובה לו בבגדו, הרי אנחנו יודעים שהמחת הולכים ביד, לא בתוכו ובבגד. אבל מה קורה? אבל אומן דרך אומנותו, תוכב את זה בבגדו. עכשיו, מתי הוא תוכב את זה בבגדו? שהוא רוצה להראות לכולם, הנה זה האומנות שלי. אבל סתם ככה, הוא גם הולך את זה בידו. בדרך כלל, זאת אומרת, כל אדם, כולל החיית, הולך עם זה בידו, אבל רק כשהוא רוצה להכריז על אומנותו, אז הוא שם את זה בבגדו בשביל מטרה מסוימת. אומרת הגמרא, בוא נראה. תנא חדא לא יצא הזהב בכיסו, ואם יצא פטור אבל עשו. לזהב יש לו כיס. הכיס של הזהב נמצא באזור השועסמו, למה? יש לנו דין, זהב שרואה פעם ראשונה זיווה, זיווה זה בעצם, זה ההפך, זה לא בדיוק כמו קרי, כי קרי יורה כחץ וכביצה מוזרת, זאת אומרת, זה כמו, זה לא, יש לו כבלו וביצה, וזיווה זה הרבה יותר מחלה. פעם, טיפה ראשונה שבן אדם ראה זיווה, אז זה כמו תומת קרי, זה תומת ערב. בן אדם ראה באותו יום, או בהפרש של יום אחד, עד הפרש של יום אחד, ראה פעם שנייה, אז הוא כבר תמה לשבעה ימים, זאת אומרת, הוא צריך לשמור שבעה נקיים, ביום השביעי תובל, ואז תמה עד הערב, הכל בסדר. וזהב שראה פעם שלישית, אז הוא צריך גם כן לשמור שבעה נקיים, כדי שלא יראה בשבעה עוד פעם זיווה, כדי שיסתור לו את כל הימים שהוא סופר, וביום השביעי שמיני צריך להביא קורבן, זה נקרא מחוסר כיפורים. אז עכשיו, הזהב שנמצא עם הכיס, ונדבר לאט לאט בשביל מה הוא, על איזה מטרה יש לנו פה, אז כשהזהב נמצא עם הכיס שלו, אז תנא אחד אומר, אז הוא שם את זה בכיס, גם כן שלא יתנפו בגדה, וגם כן כדי לספור, וכן על זה הדרך, נראה את הכל בהמשך. אומרת הגמרא, תנא אחד תנא אחד לא יצא הזהב בכיסו. זאת אומרת, תנא אחד אומר שזהב אסור לו בשבת לצאת בכיס שלו, בכיס שנמצא על המקום של הזיווה, ואם יצא פטור אבל אסור. אם הוא יצא, זה פטור אבל אסור. דיינו איסור דרבנן, אבל לא איסור דאורייתא. תנא אידך עוד ברייתא, לא יצא ואם יצא חייב חטאת. תנא שני אומר, לא, אם לא יצא ואם יצא חייב חטאת, הכוונה זה דרך הוצאה. אומרת הגמרא, אז אם כן סתירה בשתי הברייתות, אמר רבי יוסף, לא קשיא, הרב מאיר, הרב יהודה. זה בעצם מחלוקת רב מאיר ורב יהודה. זאת אומרת, כמו שראינו עלי בדי רב מאיר ורב יהודה מחלוקת האם אומן שיוצא דרך אומנותו, שעלי בדי רב מאיר יהיה פטור אבל אסור, ועלי בדי רב יהודה יהיה חייב חטאת, כי זה נחשב הוצאה, אותו דבר גם כן כאן. כמו שאומן דרך אומנותו, וזה לא כמו שאר בני אדם, אותו דבר, הזב שיוצא בכישלו, גם לא כמו שאר בני אדם, עלי בדי שתת רב מאיר, ועלי בדי רב יהודה אומן דרך אומנותו, הוא כמו שאר בני אדם רגילים, אבל זאת אומרת, שהוא חייב על הזיבה, כמו שחיית, חייב במחתו. אמר לאביי, אם עוד השמעת לרמר במידי דלאו, היינו הוא חי, ובמידי דיינו הוא חי, משמעת לה? הוא אומר, מחילה מכבוד הרב. בשלמה לי בדי רב מאיר, שבן אדם לוקח מחת, חיית, במחת עושם את זה, זה לא דרך לטלטל. אפילו לחיית עצמו זה לא דרך ככה לטלטל את המחת. שהוא רוצה להעביר את המחת בכל המקום, הוא מעביר את זה בצורה ביד שלו. רק מה? הוא שם את זה בבגד שלו, בפעמים שהוא יוצא לשוק, אז הוא שם את זה על הבגד שלו, כדי שידעו שזה האומנות שלי, זה הפרסומת שלי, מה שנקרא. אבל לגבי זיווה, גם רבי מאיר לכאורה צריך להסכים שחייב חטאת. למה? כי זה דרכו של כל זב, ללכת עם כיס. מה אתה רוצה? שם אפילו חיית, לא, אין דרכו כל הזמן לעשות את זה. חיית הוא כמו כל שאר בני אדם, רק כשהוא רוצה להכריז על אומנותו. אבל לגבי זיווה, זה דרכו של כל אחד. אומרת הגמרא, דין לא תימא אחי, אם לא תמר ככה, ולא תגיד לי שרבי מאיר סובר, שאם בן אדם עושה דבר שנצרח לו, אתה היית אומר, מכיוון שזה חריג, אז הוא יהיה פטור, אומרת הגמרא, דילותם האחי, אלא מעתה, עידות שחקה קו בבקעת בשבת.
בן אדם אדיוט, הרי מי בעצם עושה בקעה זה הכוונה חתיכת קרש, וקו זה הכוונה שעושים את תוצאת הכלי, או שאתה רוצה, אתה רוצה לעשות רגל תותבת, או שאתה רוצה לעשות כלי, אז עכשיו מי עושה את זה בדרך כלל? אומן. אדיוט לא רגיל לעשות את זה. מה אתה רוצה להגיד לליבד הרמר, אדיוט שחקק קו ובקעת בשבת הרמר, נמי לא מחייב? הליבד הרמר הוא לא יחייב? למה? כי זה לא רגילות, לא רגילות לו לעשות את זה? ודאי שהוא מחייב, כי זה נצרך לו, וככה רגילות. אומרת הגמרא, אלא אמר רבנו לא קשה, קם בזב בעל שתי ראיות, קם בזב בעל שלוש ראיות. מסבירה רש"י, אם זה זב בעל שתי ראיות, אז הוא חייב. ואם זה זב בעל שלוש ראיות, אז הוא פטור. עוד הפעם, למה? כי אם הוא זב בעל שתי ראיות, הוא צריך את זה. ואם הוא זב בעל שלוש ראיות, הוא לא צריך את זה. למה? אז בואו נראה, הגמרא בהמשך תסביר את זה, אבל אני אתן הקדמה קלה. זב בעל שתי ראיות, הוא כבר פעמיים, הוא צריך לשים את הכיס, למה? כדי לדעת אם הוא יראה פעם שלישית להתחייב בקורבן. עכשיו, אבל זב בעל שלוש ראיות, כבר מלא מתחייב בקורבן. אז הוא לא צריך את הפעם שלישית, הוא לא צריך את הפעם שלישית, ולכן זה לא לצורך כל כך הרבה. אומרת הגמרא עוד הפעם, אמר רב המנונה, קל לא קשה, קם בזב בעל שתי ראיות, קם בזב בעל שלוש ראיות. שואלת הגמרא, מה ישנה זב בעל שתי ראיות? די חייב, די מבעלה לבדיקה. אומר לו, סליחה, אתה אומר לי שזב בעל שתי ראיות, למה הוא חייב? מכיוון שיש לו, הוא צריך את זה, הוא משתמש בזה בשימה, שהוא צריך את זה לבדיקה, לדעת אם הוא יראה ראייה שלישית או לא, כדי לחייב בקורבן. אומרת הגמרא, אם כן, זב בעל שלוש ראיות, נמי מבעלה לספירה. הרי זב בעל שלוש ראיות, צריך את זה בשביל ספירה, הכוונה היא כזאת. בעל שלוש ראיות, הוא יודע שהוא כבר חייב קורבן. אבל הוא צריך לשים את הכיס כל שבעת הימים, בשבעה נקיים, כדי לדעת שאם הוא יום אחד רואה זיווה בימים האלה, אז באופן אוטומטי זה סותר את כל הימים שהוא ספר, והוא צריך לספור מחדש, אז גם הוא צריך את זה לכאורה. אומרת הגמרא, לא נצריך אלא לבוא ביום. והכוונה היא כזאת, מדובר כאן לזב שראה שלוש ראיות. ועכשיו, שלוש ראיות, אז מה הוא צריך לעשות? עוד שבעה, לשמור שבעה נקיים, ורק אחר כך להביא קורבן. אבל באותו היום שהוא ראה, אז הוא לא צריך לשים את הכיס. למה? מכיוון שלא משנה אם הוא יראה או לא יראה עד סוף היום, אותו יום לא יכול, אי אפשר למנות את זה לשבעה נקיים, ומכיוון שאתה לא יכול למנות את זה לשבעה נקיים, אז הוא לא צריך את הספירה הזאת, ולכן זה לא צריך, ולכן הוא לא יהיה חייב, הוא יהיה פטור. אומרת הגמרא, והם יבא אלה כדי שלא יתנפו כאליו. אומר, למה? גם כאן הוא צריך את זה. הוא רוצה לשים את הכיס שם, כדי שאם יצא לו, שלא ילחלוך את הבגדים שלו. אז אם כן, גם כאן הוא צריך את זה, ולמה אתה לא מחייב אותו? אומרת הגמרא, אמר רב זירא, הייתה נהודה, אמר כל הצול לתינוף לא כחשיב. אומר, זה הולך עליבא דתנא, זה שסובר, שכל דבר שנעשה כדי להציל מתינוף, זה לא נחשב תשמיש. מסביר על זה רש"י, ילקח לב דרך הוצאה אילו. זאת אומרת, אם אני צריך את זה בשבילי, זה נקרא דרך הוצאה. אם צריך את זה בשביל הבגד שלי שלא יתלכלך, זה לא נקרא דרך הוצאה. אומרת הגמרא, מאיפה לומדים את זה, שכל הצול לתינוף לא כחשיב? אומרת הגמרא, דתנן, ראינו משנה שאומרת, המשנה הזאת, אם מופיע במסכת מכשירים פרק ד' בשביל ג', כתוב ככה, קופה קערה על הכותל. אם בן אדם לקח קערה, שם את זה על הקיר, ויורד על הקערה הזאת גשם. אם בשביל שתודח הקערה, הרי זה בחיותן, אם בשביל שלא, ילקה הכותל, אינו בחיותן. כדי להסביר את זה, צריכים להבין דבר כזה. וכי ייפול מים על זרע זורע אשר יזרע, וכי יותן מים על זרע זורע אשר ידרע, כתוב כי ייתן, וקרינן כי יותן. כתוב תפנון סופית, וקוראים כי יותן. זאת אומרת, משם אנחנו לומדים, שמים שנפלו על פירות, על זרעים, אז הם מכשירים לקבל תאומה. אנחנו יודעים שכל פרי, כתבת תפוח מהעץ. אז, ונגע בו שרץ, הוא לא נטמע. למה? כי עדיין לא הוכשר לקבל תאומה על ידי מים. אבל מה קורה אם מרחה שתלשת אותו מהעץ, שטפת אותו במים, ואז נגע בו שרץ, זה מכשיר אותו לקבל תאומה, והוא נטמע. מה קורה אם שמת את זה בצד, ונשפך על זה מים, ולא רצית, אומרת הגמרא, לא רצית, אז זה לא לרצונו של הבן אדם, זה לא נחשב כי ייתן, כי יותן, דומדי כי ייתן, כי מתי בן אדם נותן את המים, דווקא שנוח לו, שניחה לו, שזה לרצונו. ולכן, אז רק מים שנשפכים לרצון, רק אלה מכשירים את הזרעים לקבל תאומה. עכשיו, איזה מים נחשבים לרצון? זה לא משנה אם תחילתו היה לרצון וסופו שלא לרצון, גם אז אנחנו אומרים שזה מכשיר לקבל תאומה. מה זה נקרא תחילתו לרצון וסופו שלא לרצון? זאת אומרת, שאם אני רציתי שהמים ינקו לך את הכלי, אז זה היה לרצון, ואחר כך המים האלה הלכו ונשפכו על הפירות, אז יכשירו אותם לקבל תאומה בעצם. למה? כי תחילתם היה לרצון.
אומרת הגמרא, ובוא נראה, דתנן, הקופה קערה על הכותל, בן אדם שם איזה קערה על הכותל, ונשפילה על זה מים, והמים האלה שפריצו אחר כך הלאה. אומרת הגמרא, אם בשביל שתודח הקערה, זה בחיותן, אם הוא רוצה, פשוט שהקערה תתנקה, אז זה נקרא קיותן, למה? מכיוון שזה לרצון. ואף על פי שאחר כך שהוא נפל על הפירות, הוא לא רוצה שזה ייפול על הפירות, זה לא משנה. כל תחילתו לרצון, אף על פי שזה סופה לרצון, זה מכשיר. אבל אם בשביל שלא ילקה הכותל, אינו בחיותן. אם הוא עושה את זה, שם את הקערה כדי שהגשם לא ייפול על הקיר, ואז זה עלול לקלקל את הקיר, אז במקרה כזה זה לא נקרא קיותן. בסדר? עד כאן הכל בסדר? אומרת הגמרא מיד. אז אם כן, מה אנחנו רואים מכאן? רואים את זה מכאן, ש... למה אם בשביל שלא ילקה הכותל זה לא נקרא קיותן? זה לא נקרא לרצון, למה? כי זה להציל לתינוף, בעצם להציל שלא יתקלקל הכותל. אז אתה רואה שלהציל שלא יתקלקל הכותל זה לא נקרא רצון. אותו דבר להציל שלא יתנפו כליו עם הכיס של זיווה זה גם לא נקרא לרצון. שאלת הגמרא מידמי, מה הקשר? אתם לא קבע אלה לאן הם משקים כלל? אך הקבע אלה להכיס לקבולה בזיווה. וצריך להדגיש, לדקדק במה שאני אומר עכשיו. אומר, סליחה, מה אתה רוצה? בשלה, מה שמה... שאתה שם את זה כדי שלא ילקה הכותל, אתה בכלל לא רוצה את המים האלה פה. המים האלה, הרי אנחנו מסתכלים על המים, נכון? המים, אם אנחנו נקבל טובה או לא, לא רוצה את המים האלה כאן. אבל כאן, לגבי זיווה, מה אתה מתחייב, עזב, על הטלטול? ומה אתה רוצה? אתה רוצה, אתה לא רוצה שהזיווה תבוא, אבל אתה רוצה שהכלי, שהכיס יהיה שם, כדי לתנפוק אליו. אז הטלטול הזה זה לרצון שלך. זה בעצם בדיוק, זה לא שונה, שמה אתה היית מעדיף לכל שלא יהיו מים. אז המים שעליהם דנים, זה לא נקרא קיותן. למה? כי, זה, כי המים האלה אתה לא רוצה אותם בכלל. מה שנקרא כאן, את הכיס הזה, זה מה שאתה מטלטל. אתה לא מטלטל את הזיווה, אתה מטלטל את הכיס. ואת הכיס הזה אתה בכלל, אתה רוצה כדי שלא תפוג עליו. נו, אז זה עצמו נקרא טלטול, זה מצוין, מה אתה רוצה? אז למה שלא התחייב על הדבר הזה? אז זאת אומרת, לעצור לתינוף של הכותל, אתה לא מעוניין במים, אז באמת, זה לא נחשב. כי זה לא נקרא, כי ייתן. אבל, קיותן, אבל, למים, אבל לגבי הכיס, כיס אתה מעוניין, ובנתי כיס אתה מטלטל. אומרת הגמרא, אל אדם אלה לסיפה, ולהפך, זה דומה לסיפה, ובסיפה זה בעצם יותר קשה. אומרת הגמרא, כתוב עריבה והגרסה של רבך שנתנה, שנתנה. בן אדם ששם כאן עריבה, הכוונה כלי ששם אותה. שירד דלף לתוכה. שירד דלף לתוכה, הכוונה ירד מים לתוכה. מים הניתזים והניצפים אינה בקיותן, ושבתוכה הרי זה בחיותן. אז כוונה, המים שדולפים, שמגיעים ללמעלה ונשפחים החוצה, זה לא נקרא בקיותן, כי זה לא לרצון. אבל שבתוכם הרי הוא בחיותן. זאת אומרת, שאם המים האלה נמצאים בפנים, זה בחיותן. למה? כי בזה, במים שכבר עלו למעלה, שעלו מלמעלה, שנשפחו ונתזו, זה לא בקיותן. אבל המים שבפנים, למה לא? חסוך במים. אז אתה רוצה, אתה מעוניין בזה. אומרת הגמרא, הרי זה בחיותן. אז אם כן, מה אתה רואה לי מכאן? אתה רואה לי מכאן שאפילו שבעצם המים האלה הגיעו לאצול לתינוף, כי אתה לא רוצה שהמים האלה ישפכו על הרצפה, אז אתה שם אותם בתוך הכלי. בכל אופן, אתה רואה, כל זה כן בחיותן. ואם כן, אתה רואה אם זה בחיותן, אז אם כן, לאצול לתינוף, זה נחשב חיותן. אותו דבר, גם כן, כאן אותו דבר. שגם כן, לגבי הכיס של הזיווה, שזה יחשב לאצול לתינוף, זה יחשב כן טלטול. אומרת, אלה הבאי ורב אדם אתה אומר לו קשה, רבי יהודה ורבי שמעון, אלה הבאי ורב אמרו לך, לא, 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 דלג על הכל. שתי הבריתות האלה מדברים בשביל שתי רבנים אחרים. יש לנו מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון שדיברו לגבי מלאכה שנצחה לגופו, והכוונה היא כזאת. אנחנו יודעים שבן אדם שחופר בור, אז הוא חייב או משום בונה, אם זה בבית שלו, או זה בתנאי שלא מקלקל, או משום חורש, אם זה נמצא בשדה. אבל מה קורה אם חופר בור ולא צריך אלא להפרה? הוא באמת יצר בור. אבל לא צריך את ההפרה, זה נקרא מלאכה שנצחה לגופה, ולכל מלאכה שנצחה לגופה, עלי בדי רבי יהודה יהיה חייב, ועלי בדי רבי שמעון יהיה פטור, ולכן, עלי בדי רבי יהודה שסובר שמלאכה שנצחה לגופה יהיה חייב, אז הוא חייב, למה חייב? כי הוא מטלטל את זה, הוא לא צריך את הכיס, הוא צריך לעצול למתינוף, אז זה מלאכה שנצחה לגופה, זה מלאכה שנצחה לגופה, חייב עליה, עלי בדי רבי שמעון, שמע, אתה לא צריך את הכיס בכלל, אתה רוצה להציל את התינוף, אז אתה לא צריך את הטלטול, אתה מציל את התינוף. אם כן, זה מלאכה שנצחה לגופה ופטור עליה. נחזור, ניכנס לראות את הלשון הזהב של רשי, מתוק מדבש. אומר רשי, הרב יהודה דאמר, מלאכה שנצחה לגופה שברצונו לא תעשה ואינו צריך לעיקר תכליתה, כי אחה, שלא צריך לזיווה, זו שעל ידה בא הכיס הזה, ואף על פי כן חייב עליה. הוא פלוקתה באמת צניע, גם הוא מוציא המת במיטה, חייב אף אגב, דהוצאת המת לא ניחא לבה, ורבי שמעון פותר, מה זה מוציא את המת במיטה?
בן אדם מוציא את המת ממקום למקום. הוא בעצם לא צריך את ההוצאה הזאת, הוא פשוט, המת כאן מפריע לו, זה המת נמצא כאן. אז הוא רוצה, תעביר את זה לחדר השני. הוא לא זקוק לטלטול להעביר את המת מכאן לשם. הוא פשוט צריך להוציא את המת מפה, הוא לא רוצה. אז במקרה הוא חייב להעביר את זה לרשות הרבים. מרשות הרבים. לכן הוא לא, אני בדי רבי יהודה יהיה חייב, ואני בדי רבי שמעון יהיה פטור. אותו דבר גם כן כאן. אומרת הגמרא, תני דבר רבי ישמעאל, יוצא אדם בתפילין בערב שבת עם חשיכה. אומר רבי ישמעאל, שבן אדם יכול לצאת בערב שבת עם תפילין עם חשיכה. הכוונה היא לפני חשיכה. ולא חושים שמה כשיחשך, אז הוא יוצא את זה החוצה. אומרת הגמרא, מה היא טעמה? למה התירו לך לצאת? אולי תחשוש שמה כשהוא ישכח מזה לגמרי, והוא ימשיך הלאה ללכת, ואפילו בליל שבת ושבת, לא זמן תפילין הוא. אומרת הגמרא, תראה, כיוון דאמר רבא בר אבונה חייב אדם למשמש בתפילין בכל שעה ושעה, קל וחומר מצית, מכיוון שרבא בר אבונה אמר שבן אדם חייב כל הזמן להיות בכוונה עם התפילין, ולכן הוא צריך למשמש ולדעת שזה שמה, כדי להשאיר את הכוונה שלו על הדבר הזה, וקל וחומר מצית, מאיפה למדנו את זה? קל וחומר מצית. מה הציץ שאין בו אלא הזכרה אחד אמרת תורה ועל מצחות תמיד שלא יסיח דעתו ממנו? הרי לגבי הציץ יש רק שם השם אחד, ובכל אופן אתה אומר, אסור לו להסיח דעתו ממנו, מאיפה לומדים את זה? כתוב ועל מצחות תמיד. מסביר הזרה שהרי כתוב ועל מצח הארון, למה צריך לחזור על הפסוק ולהגיד עוד פעם ועל מצחות תמיד? אלא ודאי כדי להגיד על מצחות תמיד, הכוונה שזה יהיה בתוך הראש שלו כל הזמן, שיחשוב על זה. תפילין שיש בה הזכרות הרבה על אחת כמה וכמה, תפילין שיש בה הרבה הזכרות על אחת כמה וכמה, תוספות אומר, זה לא קל וחומר מדאורייתא, מכיוון שההזכרה של ציץ זה בגלוי, וההזכרה של תפילין זה בנסתר, ולכן זה קל וחומר דרבנן כזה. הילקח מתחד אחיר לו, ולכן מכיוון שככה הוא נזכר, ולכן אין חשש שמה הוא עלול להתבלבל ולהמשיך הלאה בשבת ללבוש את התפילין. אומרת הגמרא תניא, חנניה אומר, חייב אדם למשמש בגדר השבת עם חשיכה. אומר, למה? כדי שיכול להיות שיש לו מוקצה ואתה צריך להוציא את זה החוצה. אגב, זה קורה הרבה פעמים שאתה מגיע ממקום רחוק, אתה מגיע לבית של ההורים שלך, אתה כבר עם בגדי שבת ועם הרב-קו בכיס, ופתאום אתה באמצע הבית כנסת, אתה נתקל ברב-קו. אמר רב יוסף, הילקת הרבת לשבת, הכוונה היא כזה דבר גדול שכאן כדי להפריש אותו באיסור בשבת. ראינו במשנה, המשנה אומרת לא יפנה את כליו, מה אנחנו אמרנו? לא יפנה את הכלים שלו מכינים. זה רק אני בדשתת רשי, יש ראש שמסביר את זה קצת אחרת, הכוונה לא יפנה לכליו, אבל בכל אופן. אומרת הגמרא, בא אליו, למה לא יפנה את כליו? אמרתי לכם שהגמרא תסביר את זה. לא יפנה את כליו ביום שמא יהרוג, ורב אלעזרי דתניא, ורב אלעזרי, הכוונה היא כזאת. אולי נאמר לך, אל תפנה את כליו, אל תפנה את הכלים מהבגד. למה? כי יכול להיות שאם תפנה את הכלים, מה תעשה? טיק! ותהרוג אותו. משום חשש שלא תהרוג את הקינה, אסור לך להפלות את כליו. ומה רב לזר סובר? דתניה אמר רב לזר, הרוג קינה בשבת, כאילו הרג גמל. הכוונה שלא תחשב, בן אדם שהורג קינה, כאילו הרג חיה גדולה. כמו שחיה גדולה אסור לו להרוג בשבת, זה עובר על נטילת נשמה, אותו דבר גם גלגל בקינה. אז זאת אומרת שהטעם שלא יפלה את קיניו, את כליו, זה משום שמה יהרוג את זה. ולא יקרא לאור הנר שמה יתה, ולא יקרא לאור הנר שמה יתה. זאת אומרת, מה שאנחנו אמרנו, לא יפנה את כליו ולא יקרא לאור הנר, זה שתי טעמים שונים. לא יפנה את כליו במשנה, זה שמה יהרוג, ולא יתה לאור הנר, זה שמה יתה את הנר. וכשהוא מתה את הנר, הוא מבעיר. למה הוא מבעיר? מכיוון שהוא גורם שברגע שהוא מתה את הנר, אז הוא גורם שהשלהבת תעלה יותר. לכמה נראה בדף מג' עמוד א', בפרק שלישי, בחצי השני של הפרק, מדובר שמה לגבי מוקצה, שיש לנו מחלוקת בין רש"י לתוספות בדבר הזה. אומרת הגמרא, אם כן, עוד דילמה, אז זאת אומרת, האם אנחנו לא יפעלה את כליו, זה מסיבה אחרת, כי אתה חשובים שאסור להרוג את הקינה, ולכן יש חשש שמה יהרוג את הקינים. עוד דילמה, תרווי, או שנגיד שתיהם שמה יתה, או שנגיד לא, לא יקרא לאור הנר, ולא יפעלה את כליו, ולא יקרא לאור הנר, שמה יתה. למה שהוא מפעלה את כליו, אז הוא מתה את הנר, כדי להבעיר את, כדי שיראה את הקינים. ואז הולך עלי בדמדה אומר, כמו שנראה לכמן, שבן אדם שערק קינה בשבת לא יהיה חייב בעצם, כי על קינים לא חייבים, כמו שנראה לכמן. אומרת הגמרא, אז בעצם מה הספק? האם לא יקרא לאור הנר זה ודאי שמה יתה. אבל לא יפעלה את כליו, האם זה משום שמה יהרוג, או משום שלא יתה גם כן, משום שלא יקרא לאור הנר? אומרת הגמרא, תשמה, אין פולים ואין קוראים לאור הנר. יש ברייתא שאומרת, לא פולים את הקינים ולא קוראים לאור הנר, אז אם כן אתה רואה ששתיהם אותו טעם, אומרת הגמרא, מי עלים מתניתם? כמו המשנה, אתה יכול להגיד, אין פולים משום טעם אחד, ואין קוראים לאור הנר משום טעם שני. וכאן הרבי עקיבא הגיע, יש לו דיון בדבר, ואין כאן המקום להאריך. תשמה, אומרת הגמרא, אין פולים לאור הנר ואין קוראים לאור הנר. אם כן אתה רואה שתי הלכות, אין פולים לאור הנר, זה בגלל שזה אור הנר, ואין קוראים לאור הנר. אלו מנחות שנאמרו בעליית חנניה מחזקיה בן גרון, שמע מינה דתרווי ושמע יתה, שמע מינה. מכאן ראיה ששתיהם הדין שלהם זה שמע יתה. אומרת הגמרא, מה אבידה אמר שמואל? אפילו להבחין בין בגדו לבגדי אשתו. זאת אומרת, אסור לבן אדם, הרי הבגד של הגבר והבגד של האישה של אותו זמנים היה קצת דומה. אז זאת אומרת, אז שתיהם היו לובשים גלימות, סוס כסמלה.
אז לכן, אם אתה רוצה להבחין בין בגד שלך לבגד של אשתך, אז אתה, אל תעשה את זה לאור הנר. למה? כי אתה תרצה קצת, אתה עלול להטות כדי שיהיה קצת יותר אור, כדי שיכול לראות מה הבגד שלך, מה הבגד שלה. שלא תצא החוצה בזה ויגידו, הוא לוקח את החצי מילה של אשתו. אמרת הגמרא, אמר רבא לא אמר אין לד בני מחוזה, אבל לבני חקליטה מדי ידע. הכוונה היא כזאת, היא אומר רבא, אני מסביר את הפשט הזה רק על איבד שיטת רש"י, לא ייכנס למחלוקות, כי זה אותו עיקרון רק בצורה הפוכה. אומר ככה, דווקא לגבי בני מחוזה שהם מפונקים ולא עושים מלאכה, הבגדים שלהם רחבים, כמו שבגדים של אישה. אבל בני כפריטה, אבל בני חקליטה, הכוונה, אלה החקלאים, אז הבגדים שלהם לא רחבים, הבגדים שלהם יותר, הרבה יותר צרים, למה? כי אם הבגדים רחבים לא יכולים לך לעבוד בשדות. ולכן שם אתה לא צריך, אתה יכול לראות את זה לאור הנר, כי אתה לא צריך הבחנה מדוקדקת לדעת בין זה לזה, כי שתם, אתה רואה שוני בבגדים שזה בולט לעין. ולא צריך להטות את הנר. ובני מחוזה נמי, וגם בני מחוזה שהבגדים שלהם רחבים יותר, לא אמר אין לילד הסקנות, אבל דילדות מדי ידע. הכוונה, דווקא לגבי הסקנות, שהם יותר צרים, ושל האנשים זה יותר רחב, ולכן זה כמעט דומה אותו דבר, אבל של קטנות זה רחב הרבה יותר, וזה לא, ושל האנשים לא מגיע לרוחב הזה, עד כדי כך שלא יהיה קשה להבחין ביניהם. אומרת הגמרא תנו רבנן, אין פולים ברשות הרבים בפני הכבוד. עכשיו, לא מדובר כאן לגבי שבת, אלא מדובר כאן סתם, בן אדם ברשות הרבים לא יציא קינים ויפנה אותם מהבגד שלו, כי זה לא, זה ממאיס אנשים, אנשים נגעלים מהדבר הזה. אומרת הגמרא, ואין, אמר רב יהודה ואמר לרב נחמיה, אין עושים אפיק תביזין ברשות הרבים בפני הכבוד. אפיק תביזין זה סוג של תרופה שלוקחים את זה, ואז בן אדם מקיא. ואל תעשה את זה בני הכבוד, וכולם מבינים שזה מגעיל. אומרת הגמרא תנו רבנן, חזרים חזרה לגבי דין של שבת. המפלט כליו, בן אדם שמפלט כליו, הכוונה היא שהוא מפנה את הכלים בשבת, מולל וזורק, ובלבד שלא יהרוג. הכוונה היא כזאת. הוא יכול לקחת את הקינה, לגלגל אותו כדי להחליש את כוחו שלא יחזור אליך, ואז יעיף אותו. עכשיו, להרוג אותו מותר מדי אורייטה ואסור מדי רבנן, ולכן רבנן אמרו שמולל וזורק אפשר למולל וזורק. מה תגיד, חשש שמה יהרוג? גם תהרוג אותו, לא תעבור ניסור דה אורייטה. אבא שאול אומר, נוטל וזורק ובבד שלא ימלול. אבא שאול בעצם סובר כמו רבי יוסי למעלה, שהוא סובר מולל וזורק, זאת אומרת, הוא אומר ככה, נוטל וזורק ובבד שלא ימלול. למה? כי אם הוא ימלול, הוא עלול להרוג אותם, ואם הוא יהרוג אותם, זה ניסור דה אורייטה. מסביר על זה רשי, ואבא שאול כרב לזו מחייף חטאת, סליחה, לא כמו רביס, כמו רב לזו שאמר למעלה, שההורג קינה כאילו הורג גמל. אומרת הגמרא, ולכן אל תמלול, רק תזרוק. אמר רבונה הלכה מולל וזורק, וזהו כבודו. הכוונה היא, רבונה סובר כמו, לא כמו אבא שאול, שהוא סובר שבעצם, שאם הייתה תהרוג אותם תבוא רק איסור דאורייתא, ולכן אתה יכול למלול ולזרוק כדי להתיש את כוחם. וזהו כבודו, וזהו כבודו, הכוונה היא, זה, מה זה מפני הכבוד? הכוונה זה, לא יודע, מה הכוונה וזהו כבודו? זה ראוי לו לעשות. אומרת הגמרא, אמר רבונה, אין לך תרמולה וזהו כבודו, ואפילו בכל מקטע לו. הכוונה, ואפילו בכל מקטע לו, הכוונה היא, שאפילו בכל הוא יכול להרוג אותם. אורגנה בשבת. וזהו כבודו, ואפילו בחול. סליחה, רבא מקטע לו, רבא יהרוג אותו אפילו בשבת, שהוא לא סובר ש... סליחה, טעות ראשונה בחיים שלי. אמר רבו נלחם בזהו כבודו, ואפילו בחול. אפילו בחול אפשר לעשות את זה, למלול ולזרוק. רצוי לעשות את זה. רבא מקטע לו, רבא היה הורג אותם אפילו בשבת. רבא ששם מקטע לו, היה הורג אותם. רבא שעד אלו לקנה דמיה, רבא היה זורק את זה לתוך כלי של מים כדי להטביע אותם. אמר לו, אנחנו נמלטה קטולין והשמועין אין לי קלה דסנבטה, הכוונה היא בשבת, הוא אומר, תהרגו אותם, אני חושב שמה את התיק של הסונים שלי. תניא רב שמעון בן אלעזר אומר, אין הורגים את המאכולת בשבת דברי בית שמאי ותילן מתירים. הכוונה, רב שמעון בן אלעזר אומר שאי אפשר להרוג קינה בשבת, את המאכולת קינה בשבת, לפי בית שמאי, בית הלל כן מתירים. וכן היה רבי שמעון, זאת אומרת, אליבא דבית הלל, הוא אפילו סובר שאין כאן גזירה דרבנן. אומרת הגמרא, וכן הרב שמעון בלעזר אומר בשומרה בשומרה בגמל, אין משטחים את התינוקות לארס, ולא את התינוק ללמדו ספר. זאת אומרת, לא משטחים את התינוק לארס, ולא את התינוק ללמדו ספר, כי זה לכאורה, זה דברי חול בשבת, זה למצוא חפציך ודבר דבר, זה חפצים שלך, חפציך אסורים, חפצי שמיים מותרים, וללמדו אמנות, זה גם חפצי
אדם עצמו, ואין מנחמים אבלים כי משום צער, ואין מקברים חולים בשבת, ואין מבקרים חולים בשבת, גם משום צער, כל זה דברי בית שמיים. ובית הלל מתירים. למה בית הלל מתירים? כי כל אלה הם צורכי שמיים. כי בן אדם צריך לשדך את הבת שלו, בן אדם צריך ללמד בנו אומנות, ובן אדם גם יכול לנחם אבלים, אף על פי, אנחנו נראה לכמן, איך הוא מנחם את האבלים, אף על פי שלכאורה אסור להצטער בשבת, אבל אפשר לנחם אבלים ולבקר חולים. אומרת הגמרא תנו רבנן, אומר נכנס, אז זה בעצם זה נקרא חפצי שמיים, ולא חפצה בעצמו. תנו רבנן, אחרי זה לבקר את החולה, אומר שבתי מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. הוא צריך לנחם אותם כדי שלא יצטרו, כוונה לשמח אותם. ואמר אומר, יכולה היא שתרחם, הכוונה, אם תכבדנה מלהצטער, אז יכולה היא שתרחם. רבי יהודה אומר, המקום ירחם עליך ועל חולי ישראל. הכוונה היא כזאת, היא שהמקום ירחם גם עליך וגם על חולי ישראל. רבי יוסי אומר, המקום ירחם עליך בתוך חולי ישראל. למה? כשבן אדם רצו שיתפלל, אז הוא יקלול את עצמו ביחד עם הציבור, כי זה בזכות הרבים, הוא יתרפא. שבנה איש ירושלים, שבנה איש ירושלים, היה בן אדם גדול בירושלים, קראו לו שבנה, בכניסתו אמר, שלום. שלום זה נוחו בשבטכם בשלום, תהיו רגועים. וציאתו אומר, שבתי מלזעוק ורפואה קרובה לבוא, ורחמיו מרובים ושבטו בשלום. למה? זה נותן, זה חיש להרגיע, זה מרגיע את הבן אדם וזה משמח אותו. אומר אדם, מה כמנה? אז לאדם אמר, אבחנין, מי שיש לו חולה בתוך ביתו, צריך שיערבנו בתוך בני ישראל. מה שאבחנין אמר שבן אדם שיש לו חולה בתוך ביתו, צריך לערבב אותו, הכוונה להתפלל עליו, להגיד בתוך כל חולה עם ישראל. כמנה, כי רבי יוסי שאמר למעלה, המקום יחם מלך בתוך כל חולה עמו ישראל. אומר אדם, ואמר אבחנין, בקושי התירו לנחם אבלים ולבקר חולים בשבת. אומר אבחנין, שבקושי התירו לנחם אבלים ולבקר חולים בשבת. למה משום צער? ממשיכה לגמר, אמר רבא בר בחנקיה, ואז לינן בתרי דרב אלעזר לשיולה בתפיחה, שאני הולכים לבקר חולים. זימני אמר, אם מקום יפקדך לשלום, היה אומר את זה בלשון הקודש, וזימני אמר, לרחמנה ידכנך לשלם. הכוונה היא כזאת, שהוא היה אומר את זה בלשון ארמית. כמובן, כל מקום, איך שהם מבינים את השפה. או שהוא היה אומר באנגלית, May the Lord give you the peace. איך אומרים את זה באמרית? לא יודע. אמרת הגמרא, איך יעבידך? שואלת הגמרא, איך הוא אמר התפלל עליו כביכול? הוא אמר את זה בארמית, לא מדובר כאן ביום בשבת, אלא מדובר כאן ביום חול. איך יעבידך? ואמר רבי יהודה, לעולם הישאל אדם צרכה בלשון ארמי. אומרת הגמרא, שרבי יהודה אמר שבן אדם לא ישאל צרכה ולא יתפלל בלשון ארמית, ואמר רבי יוחנן, כל השאלה צרכה בלשון ארמית, אין מלאכי השרת נזקקים לו. שאין מלאכי השרת מכירים בלשון ארמי, אנחנו יודעים שבן אדם מתפלל לבד, אז הוא צריך את מלאכי השרת שיעלו לו את התפילה. מה שאין כן, אם הוא הולך עם הציבור, אז הוא לא צריך. כמו שהגמרא מסכת יבמות, מתת עמודות מביאה שם, שקרוב השם לכל קוראה, ודרושו השם בהימצאו, תלוי. בהימצאו, הכוונה היא זה אפילו בן אדם יחיד בעשרת ימי תשובה. אבל כל השנה, בן אדם יחיד לא, אבל בציבור כן. אומרת הגמרא, אז אם כן, איך אתה מדבר איתו בארמית? הרי המלאכים לא יכולים לשמוע ולהכנס את התפילה פנימה. שאני חולה דשכינה עמו, השכינה נמצאת כאן, והיא מבינה את כל השפות. אגב, כל המלאכים לא מדברים בלשון ארמית חוץ מגבריאל, כמו שהגמרא בסוטה אומרת, שגבריאל לימד את יוסף 70 לשון, כך מובא בסוטה דף גל. אומרת הגמרא, אדם, הרב ענן אמר, מניין ששכינה סועד את החולה, הכוונה סועד את החולה, עוזר לו שמה, שנאמר, השם מסעדנו, על ארז דוואי. אז אם כן, הקדוש ברוך הוא נמצא שם, מכיוון שהוא נמצא שם, אתה יכול לדבר בארמית. תנא נמי אחי, נכנס לבקר את החולה, לא יישב על גבי מיטה ולא על גבי כיסא, אלא מתעטף ויושב לפניו, מפני ששכינה למעלה מראשותיו של חולה. זאת אומרת שבן אדם מגיע לבקר את החולה, וכמובן החולה שוכב על מזרון על הרצפה. אז אל תשב על כיסא יותר גבוה, כי השכינה נמצאת עם החולה ולא איתך. אבל מתעטף מה הכוונה שזה, הוא מסתכל לא לצדדים, רק כביכול, רק על החולה, רק על השכינה. שנאמר השם יסעדנו על הסדווי, ואמר רבא בא אמר רבין, מניין שקדוש ברוך הוא זן את החולה, שנאמר השם יסעדנו על הסדווי, כאן יסעדנו זה מלשון סעודה, ולמעלה יסעדנו זה מלשון סעד ועזרה. אנחנו אמרנו ולא יקרא לאור הנר. מה זה ולא יקרא לאור הנר? למה? שם היתה, אמר רבא אפילו גבוה שתי קומות, ואפילו שתי מרדאות, ואפילו 10 בתים זו על גבי זו. הכוונה היא כזאת. לא משנה אם הנר נמצא פה, או הנר נמצא שם למעלה. אסור לקרוא לאור הנר. למה? כי כשרבנן משה מעטה, אז לא פלוג. שם למעלה לא יכול לעטות, זה לא משנה. לא חילקו רבנן את הדבר הזה. אומרת הגמרא, ואפילו 10 בתים זה אגב זה, שאומרת הגמרא, אחד הוא דלא להיקרא, את רי שפיר דמי. משמע מכאן אחד לא יכול לקרות, אבל שתיים כן יכולים לקרות. למה שתיים כן יכולים לקרות? כמו שנראה לכמן, ששתי אנשים, כל אחד יזכיר לשני, לכאורה, יזכיר לשני, יגיד לו, אם הוא בא לתא, הוא אומר, אל תתא. אומרת הגמרא, ואתה לא אחד ולא שתיים. הרי ראינו בעיתו שאומרת, שאפילו שתיים לא יכולים לקרוא ביחד לאור הנר.
אמר רבי אלעזר, לא קשה, כאן בעניין אחד, כאן בשתי עניינים. הכוונה היא כזאת, אם שתיהם לומדים עניין אחד, השתיים כן יכולים לקרוא. אבל אם כל אחד לומד עניין אחר, אז אני לומד את מה שאני לומד. ואם אתה תבוא לתות את הנר, אז אני לא יבחין בזה, כי אני אסור במשהו אחר. אמר רבי אלעזר, ובמדורה אפילו 10 בני אדם אסור. מסביר אז רש"י, במדורה, שזה מקום גדול, אנשים רחוקים אחד מהשני, וכל אחד יש לו זנב המדורה, נמצא כמו בציורים שיש זנבות של מדורה לידו, אז איך כל אחד לא מבחין לגבי השני, שאם הוא, למה? כי כל אחד נמצא, יכול לחטות את המדורה לידו, ולא מבחין עם אחד השני, אפילו בעניין אחד. אומרת הגמרא, אמר רבה, אם אדם חשוב הוא מותר. אם בן אדם חשוב, אז מותר לו, אז מותר לו לקרוא לאור הנר. למה? בן אדם חשוב, הוא לא יעשה ככה ויתה, למה? הוא לא מתה, זה לא מכובד. מישהו אחר מתה את זה בשבילו. בבקשה, הגמרא מתה ולא יקרא לאור הנר שמתה. בוא נראה. כתוב, לא יקרא לאור הנר שמתה. אמר רבי שמואל בן אלישע, אני אקרא ולא אתה. אמר רבי שמואל בן אלישע, אני... הרי מזה הגמרא בברכות אומרת שהוא נתן ברכה לקדוש ברוך הוא. זה שימו לב. אז הוא אומר, אני אקרא ולא אתה. אני ודאי, ירא שמיים. אומר את הגמרא, פעם אחד קרא, הוא ביקש להטות. אמר, כמה גדולים דברי חכמים שהיו אומרים לא יקרא לאור הנר. הכוונה אמר, כמה גדולים דברי חכמים שאמרו לא יקרא לאור הנר, כי הוא ביקש להטות. רב נתן אמר, קרא ואיתה, וכתב בפנקסו, אני שמע בן אלישע, קראתי ואיתתי נאום בשבת, לכשיבנה בית המקדש אבי חטאת שמנה. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שרבי שמואל בן אלישע, או כמעט איתה, או שאיתה. ואם כל זה הוא בן אדם חשוב, אומר את הגמרא, אמר רב אבא, שאני רבי שמואל בן אלישע, הוא משים עצמו על דברי תורה כדיות. הכוונה היא כזאת, רבי שמואל בן אלישע, הוא, כשמגיע דברי תורה, הוא כבר לא, אין חשיבות. הוא כמו בן אדם פשוט. לכן, כמו, אתה יודע, כל בן אדם, כשיש משהו שהוא מתלהב מזה, הוא כבר לא נהיה חשוב. אז גם כאן, הוא באמצע ללמוד תורה, הוא רוצה להן יותר טוב, אז הוא באופן אוטומטי, הוא יבוא להטות. מה זה הכוונה, כמה גדולים דברי חכמים? אומר המעריץ חיות, זה וורט ידוע, שאומר המעריץ חיות בשם הגאון רבי אליהו קרמר, דמית קרא הגאון בווילה. אז אומר ככה, אז הוא מביא בשם הגאון, כמה גדולים דברי חכמים שלא נתנו טעם לדבריהם, זה כמה מסכת עבודה זרה שלא נתנים טעם לגזרות שלהם. אומר למה? כי בתורה ראינו ששתי מצוות נתנו טעם, ובשתי המצוות האלה שלמה המלך נכשל. כתוב, לא ירבה לו נשים שלא יתו את לבבו, ולא ירבה לו סוסים שלא ישיב את העם מצרימה. שלמה אומר, בסדר, אני חכם מכל אדם, אני ארבה לי נשים, הם יתו את לבבי, והנשים האלה, למה מי הם? נשא ויתו את לבבו. לא ירבה לו סוסים ולא ישיב את העם מצרימה. הוא אומר, אני כזה חכם, באמת הוא היה חכם גדול, חכם מכל אדם. אז הוא אומר, אני אעשה את זה בשנת רחוק. בסוף הוא ישיב את העם מצרימה. אז הוא אומר, רבנן למדו על זה, לא נתנו טעם לדבריהם. למה? כי אם היו נותנים טעם לדבריהם, הוא אומר, זה אקטואלי בשבילי, אני פשוט, אני, זה לא, לא, לא מדבר עליי בכלל. דבר עליך, לא עליי. אמרת הגמרא, אמרת הגמרא, תני אחד, ברייתא אחד, השמש בודק כוסות וקערות לאור הנר, ותני אידך לא יבדוק. אמרת הגמרא, אז אם כן סתירה, וגם כאן אני מסביר רק לי בדי שיטת פשט רש"י, אומרת הגמרא, לא קשיא, כמה שמש קבוע, כמה שמש אינו קבוע. הכוונה היא כזאת, שמש קבוע, אז לא יקרא לאור הנר למה שהוא, לא יבדוק את הכוסות לאור הנר, כי הוא צריך שזה יהיה כל יהיה נקי, אם לא יפטרו אותו. אבל שמש אינו קבוע, אני מגיע רק להיום. היום לא יהיה נקי, תפטר אותי, אז מה, מחר מילה אני לא נמצא איתך ביחד, מה זה משנה? אז שמש אינו קבוע יכול לבדוק לאור הנר, כי הוא לא מקפיד על זה כל כך, אבל הוא לא יבדוק. ושמש קבוע, כן נבדוק. והיא בעת מהווה בשמש קבוע, שתיים בשמש קבוע, ולא קשה. הדם איש חיה בדנפתא, הכוונה. בדם איש חיה בשמן הוא עלול להטות, אבל בנפתא הוא לא יתה, כי יש ריח רע. היא באה אלוהו, לפי המימרה השנייה, כך אומר התוספות, שמה שאינו קבוע בדם איש חמר, שמה שאינו קבוע בנר של שמן, מה יהיה הדין, האם חשש השמן יתה או לא? אומרת, אמר רב, הלכה ואין מורים כאן. הכוונה, הלכה באמת שמותר לו, אבל אין מורים כאן שלא יזלזלו. וכן רב ירמיה בר אבא מלכה ו... סליחה, ההלכה ומורים כאן. רב ירמיה בר אבא, ההלכה ומורים כאן. אומר, הלכה ומורים כאן. רב ירמיה, אנחנו נראה לכמן, שהוא אמר, הלכה ומורים כאן, אפשר לעשות את זה בלי בעיות. וכן רב ירמיה בר אבא, רב ירמיה בר אבא, איקלה לבי רב אסי. קם שמה, הוא הזדמן לבית של רב אסי, רב ירמיה בר אבא. קם שמה, השמש של רב ירמיה בר אבא, הוא לא היה שמש קבוע. כבדיק לנהור הדשרגה, והוא בדק מלאד האור של הנר. אמר לדוויתו, אמר לו אשתו של רב אסי, אמר לו אבי דחי. אתה לא עושה ככה, איך אתה נותן לשמה שלו לעשות ככה? אמר לשאפקי כרבי סביר לו, סובק כמו הרב שלו. מסביר אז רשי, למה הוא נקרא שמש ארעי ולא קבוע? כי שמש שאינו קבוע בבית של רב אסי. אז יכול להיות שהוא באמת היה השמש הקבוע שלו, אבל מכיוון שהוא בבית של רב אסי, לא שמש קבוע, לא יודע מה להגיד לכם. אמרת הגמרא, באמת אמרו החזן, אנחנו אמרנו באמת אמרו החזן
רואה איפה התינוקות קוראים. אז ראינו במשנה, רש"י ושתי פירושים. או החזן, הכוונה זה שצריך לקרוא, החזן צריך לקרוא את ספר התורה. אז הוא רואה איפה שהתינוקות קוראים, שלהם מותר לקרוא, והוא אסור לו לקרוא, אז הוא רואה איפה שהם קוראים כדי לדעת מה הוא צריך להפסיק מחר. או החזן זה שמלמד את התינוקות. אומרת הגמרא, ואמרת רישא רואה, וכאן הגמרא שואלת ככה. הרי מה אנחנו אמרנו? שבאמת החזן יכול לקרות ביחד עם התינוקות. איך זה? באמת אמרו החזן רואה איך התינוקות קוראים, אבל הוא לא יקרא. כיוצא בו, אז הוא לא יקרא. סליחה, הוא רואה איפה שהתינוקות קוראים והוא לא יקרא. למה הוא לא יקרא? הרי אם הוא רואה איפה שהתינוקות קוראים, אז הוא בעצם הוא קורא. אז מה זה לא יקרא? אומרת הגמרא, ואמרת רואה... אומרת הגמרא, מה אליו? לקרות. הכוונה, מה זה הכוונה רואה? שהוא מותר לו לקרוא ביחד איתם? הוא אומר, לא, סדר פרשיותיו. מה הכוונה? הוא מריץ אותם בפיו. זאת אומרת, ראש הפרשה שגועה בפיו, אז הוא רואה, טוב, וידבר, וידבר שם השם השם יוצא ונעזר. הוא לא קורא בפנים. הוא רק את המילה הראשונה אומר, ואת כל השאר הוא קורא, כי זה... ואז הוא מסייע שם את שבע הקוראים. וכן אמר רבא בר שמואל, ומסדר פרשיותיו, מסדר פרשיותיו. את הפרשה מותר לו לסדר, כוונה להגיד את המילה הראשונה, אבל כל השאר יהיה אסור לו. שואת הגמרא, וכל הפרשה לא, וכל הפרשה אסור לו לקרוא. מייתי ורשב"ג אומר, התינוקות שבית רבנים מסדרים פרשיות וקוראים לאור הנר. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן, שאם התינוקות יכולים, למה שהמבוגרים לא יכולים? היא בהתאם ראשי פרשיותיו, ואין חינם יכול להיות שהתינוקות שבית רבנים מסדרים ראשי פרשיותיו, והיא בהתאם שאין התינוקות, הואיל ונאמת רבן עליהם, ולא עתיד להצליח. זאת אומרת, מכיוון שאין אמת רבן עליהם, אז הם לא יבואו הם לא יבואו להטות. אבל הרב שלהם אסור לו, כי הוא כן, הוא לא מפחד מהם, אז הוא חושש, יש חשש שמה הוא יבוא להטות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. סעודת אירוסין שעושים בזמננו אינה נחשבת לסעודת מצווה, ולכן אין לך סעודת אירוסין בערב שבת, אף אם נגמר השידוך באותו היום. אך מה שנוהגים לאכול מיני מזונות בשעת כתיבת התנאים, אין זה נחשב לסעודה ומותר. זאת אומרת, מה שאנחנו אמרנו בימי שישי לא לאכול סעודות, הכוונה, אבל רק סעודת מצווה יהיה מותר לאכול. סעודת אירוסין נחשב סעודת מצווה, אבל מי שאוכל מיני מזונות בשעת כתיבת התנאים, זה לא נחשב סעודת מצווה. אך שמן הדין מותר לאכול בערב שבת כל היום סעודה שרגיל בה בשאר ימי השבוע. מכל מקום מצווה להימנע מלקבוע סעודה כזו שלוש שעות זמניות קודם סוף היום. זאת אומרת, תשתדל שבשלוש שעות האחרונות של היום לא לעשות את זה. ובימות החורף הקצרים מצווה להימנע מלקבוע סעודה אף קודם לכן, כל שהוא משער בעצמו שלא יכול לאכול סעודה שבת לתיאבון. אך לאכול מעט כדי להשקיט רעבונו אינו נחשב קביעת סעודה, ולעניין זה הוא מותר. אז בעצם בנקודה הזאת שאנחנו אומרים שזה מותר לו לאכול בימי החורף, אז השעות הן קצרות יותר. למה? כי השעות הן זמניות, את מחלקת מהבוקר עד הלילה, מחלקת את זה ל-12. אז השעה יכולה להיות 50 דקות בחורף, ובקיץ יכול להיות שעה ורבע, משהו כזה. האוכל כל השבוע סעודה גדולה כמו שרגיל בשבת, יש לו להימנע מה לעשות כאן בערב שבת, כדי שלאכול בלילה לתאבון. מכל מקום צריך אדם זה לעשות שינוי בסעודת שבת, בוא להקדימה או לאחר, כדי שיהיה ניכר שהוא סעודת שבת. יש אנשים מיליונרים, שכל יום ויום אוכלים כסעודת שלו בשעתו. חבר'ה האלה רצוי שיעשו בסעודת שבת משהו שונה, קצת יותר מאוחר, קצת יותר מוקדם. למה? כדי שיהיה היכר לסעודת שבת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.